שלום, ברוכים הבאים, תודה שבאתם, אנחנו הפטריוטים, מ-9 עד 10. מה העניינים? מה קורה? מה נשמע? איך אתם? תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בינינו. ותראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם. למשל, דוד רוזנטל. ערב טוב, תודה שאתה איתנו. כן, אני הורדתי את המסכה, כאילו, אני עדיין מסתובב בחרדה כל הזמן מפני הקורונה הזאת. אפשר להוריד את המסכות בשלב זה. כן, בחום הזה אני לא רואה דרך אחרת להמשיך לנשום. כן, מה שלומך, הכל בסדר? ברוך השם, מתאושש. מה קורה במגזר, דברים, תכונות, תחושות, מה... התחושה טובה בסך הכל. הבתי כנסיות עוד לא פתרו, אנחנו נדבר על זה בהמשך. אני חושב שזו סוגיה ש... תראה, כאילו, אם פותחים כבר את הכל, מתבקש לפתוח גם את בתי הכנסיות, כי אני לא רואה שם סכנה יתרה על פני מקומות אחרים. נדון בכך בהמשך. תראו מי פה עוד, ברשותכם, עידית סילמן, חברת הכנסת לשעבר, כפיים, ג'וש, כפיים. תן כפיים, למה אתה מתקמצן כל פעם? ג'וש מתקמצן. משגע אותי, משגע אותי, השמאלנים האלה. אנחנו בכל אופן נמחה לו כפיים, אבל. ברור. אוהבי אדם אנחנו. קודם כל אוהבי אדם. ברור. מה נשמע? מצוין, תראה, חזלש. היום השני בנים האחרונים ככה חזרו לתוך המסגרות. איך זה עבר? בסדר? עבר מצוין, אני חושבת שבחום זה קצת הקשה, אבל אוקיי. זה יפה. בסוף ימינה לא נכנסה לקואליציה, נכון, ואין נכון. חוק נורווגי, אז את נכון. נשארת איתנו. איתכם, ועם הרבה דברים טובים גם. כן? כן. והתחושות, תגובה ראשונה שלך? תראה, אנחנו אחרי שנה של כמה סבבי בחירות, קטן עלינו עוד... יפה. טוב, גם בכך נדון בהמשך. ובפינת השמאלני המוכה והמוכה, תרשו לי להציג את האחד והיחיד, ג'וש בריינר, המכונה יהושע. ערב טוב. ערב טוב, אדוני, מה שלומך? מה נשמע? כפיים, אמרנו שנמחה לו כפיים. נכון, נכון. מה קורה? ג'וש, אנחנו מפרגנים לך. חייב להגיד שאני קצת מוכזב ממך, הנה. למה? מה קרה עכשיו? אתה הבטחת שאתה תופיע כאן הערב במכנסונים קצרים. אתה לא חייב לחשוף שאני משקר. עכשיו, אדוני הגיע, אני אגיד לציבור שלא רואה מה קורה מתחת לשולחן, עם ג'ינס ארוך ומכובד, אבל ארוך. ומכובס, כן, זה נכון. רציתי לבוא במכנסונים לאור המחאה הצודקת והחשובה שמתקיימת בבתי הספר שלנו במדינת ישראל. אני חושב שבאמת מדובר פה באירוע מאוד חשוב. אבל רוחי איתם, רוחי איתם. יש לנו אייטם על זה, אל תדאג, נדון בכך בהמשך. רבותיי, אם זה בסדר מבחינתכם, בואו נתחיל. הפרקליטות הודיעה היום כי היא מתנגדת לבקשתו של ראש הממשלה נתניהו שלא להתייצב בבית המשפט ביום ראשון הקרוב. בהודעה של הפרקליטות הם דחו את הטענה שמדובר בעניין טכני בלבד. למרות התנגדות הפרקליטות, נתניהו הגיש לבית המשפט בקשה להיעדר מדיון פתיחת המשפט שלו. פרקליטיו של נתניהו הודיעו בתגובה כי הפרקליטות קיבלה החלטה מופרכת, ותגובת הפרקליטות אינה נובעת ממניעים ענייניים, אלא כהמשך לקמפיין רק לא ביבי. טוב, ועל התגובה, על התגובה, כבר יש תגובה של הפרקליטות, זו אמת שזה חוצפה שפרקליטי נתניהו מגיע. ראית את התגובה? מתלהמת. כן. מה הם אומרים? אתה זוכר? אתה קיבלת את זה בטח לטלפון. תגובה מתלהמת מצד פרקליטי נתניהו, לא לעניין, התנהגות... כך לא מתנהגים. כך לא מתנהגים בבית משפט וכולי וכולי. אוקיי, ומה אתה אומר על זה? קודם כל... אני אגיד לך, אני צריך לפתוח, אני רוצה להגיד קודם כל סטייטמנט, רבותיי, הם לא ינוחו עד שהם יראו אותו על הספסל, הם לא ירגעו עד שהם יחזו בו נכנס לבית המשפט, הם לא ישקטו על מקומם עד שתראו אותו מזיל דמעה, כן. חשוב לזכור שמדובר פה בראש ממשלה שהוגשו נגדו 3 כתבי אישום. עכשיו, כמו כל נאשם, הוא אמור להגיע למשפט שלו. כן. והמשפט שלו נפתח ביום ראשון. די, נו, זה טכני, הוא לא צריך להיות שם. מה זה משנה? מה זה משנה, באמת? למה לאולמרט ויתרו? עכשיו, אתה יודע מה מדהים? הוא כל הזמן אמר, בבקשה, קדימה, אני אגיע. אבל כשהתחיל דיון, הוא אמר, סליחה רבותיי, הקורונה... הוא יגיע, הוא יגיע. עכשיו אמרו, הוא יגיע, לא. אבל למה לאולמרט ויתרו? או שזה לא אותו דבר? אם זה לא אותו דדבר, יופיע לה מיד. יש עניין של מראית עין. קודם כל, את אולמרט הייתה עדות מוקדמת. פה המשפט כבר מתחיל. אדם צריך להתייצב במשפטו נקודה. בפתיחת משפט אלנסקי הוא לא היה. אם הוא ראש ממשלה, בפתיחת משפט אלנסקי הוא לא היה. מבחן בוזגלו נקודה. יפה, בוזגלו. כשבוזגלו יהיה ראש ממשלה, אז אני גם אגיד שהוא לא צריך להגיע, כי הוא ראש ממשלה. בסדר? בדיוק. בבקשה, עידית סילמן. תעני לו בבקשה. תקשיב, עם כל הכבוד, בסופו של דבר יש כאן ראש ממשלה, זה לא בוזגלו, זמנו יקר. הוא לא אומר שהוא לא יגיע למשפטו. אני חושבת שצריך לראות את הדברים בצורה נכוחה.
הוגנת, בדיוק, נכוחה, לא רק לראות ראש ממשלה על ספסל הנאשמים, אני לא זוכרת, כמו שינון אמר, שגם אצל אולמרט עשו את אותם דברים, שהוא הגיע לכל שלבי הקרב. לא, לא הגיע, אחת משמעית לא. הגיע כמעט לכל השלבים. אז תשמע, אני דיברתי עם אולמרט היום ברדיו, והוא אמר, שהוא המליץ לו לבוא, הוא אמר, הוא יכול לעזור במשפט, אבל מה שלא, לא חייבים, לא חייבים. ומצד שני, צריך להגיד, יש עניין של דוגמה אישית, אז לאורך המשך המשפט, אנחנו נסתכל על זה בהמשך. גברת סילמן, שלא יבוא. בבקשה, דוד רוזנטל. יש כאן לכל אחד מהצדדים יש כאן צדק בדבריו. החוק באמת, במשפט הפלילי, באמת מחייב נאשמים לבוא, אבל יש לזה גם רציונל, זה לא סתם אמצעי צריכים להגיע שרירותית. אלא קודם כל יש סיבה כדי לוודא שהם לא ברחו, סיבה שלא מתקיימת במקרה הזה, וסיבה שנייה זה לוודא שהוא באמת מבין, וכל ההסכמות של עורך הדין בשמו, זה באמת על דעתו, שגם הסיבה הזאת לא מתקיימת. אז הסיבה של מראית העין, אני חושב שכן ראוי שהוא יגיע, אבל מבחינת הרציונל, חוקית, האם הוא חייב להגיע, התשובה היא לא. אגב, קודם כל, כרגע הוא חייב להגיע. זה נכון, אני חושב שהוויכוח הוא לא... נתחיל בזה שהוא חייב להגיע. העניין הוא בכלל לא ענייני, הוא עניין עקרוני. הוא עניין דווקא, כל הקמפיין הוא דווקא, וכולם בפוזיציה. הדיון הוא בכלל על אידאות ותפיסות עולם ועל תמונה, האם הוא יהיה שם או לא. אתה יודע איך אתה יודע. עכשיו, כל הוויכוח פה, כל הוויכוח... יש כאן דיון ענייני שמפיפים לו את כל האמוציות האלה. אנחנו נהיינו כמו שתי קבוצות כדורגל, שרבות אם היה יד או לא יד. כל ויכוח הופך להיות באיזה קבוצה אתה אוהד. ועכשיו, תגיד לי איזה פוזיציה אתה, איזה פוזיציה אתה, או איזה קבוצה אתה, ואני אגיד לך אם היה יד או לא היה יד. כן, אז אתה אומר שהיה יד והוא צריך להגיע, זה הכל. אתה יודע איך אפשר לחסוך את זה? נו. לראות את המינויים האחרונים. שאין לו אף כתב אישום מעל הראש, פשוט. אולי ראש ממשלה, אולי ראש ממשלה זכאי שהלבישו עליו כתבי אישום, והוכף מפשע. תוכיח, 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 תתקדם. אבל זה לא קשור לתמונה בבית משפט. אגב, צריך להגיד עוד משהו, הדיון הוא לא באמת טכני. נקרא לו טכני כדי כי הוא לא חייב. השלב הזה, כן. זה לא דיון טכני. השופטים בעצמם אמרו, אדוני, אנחנו רוצים שתגיע. בינתיים הוא חייב להגיע. הפרקליטות אמרה. אז ידעתם כל מה שיודעים היום, מה בכלל הוא נח? לא ידענו. היו איזה מילים ככה חלשות שכאילו השליקו עליהן. אבל היום לא ידענו שיש איזה קלטת שמי יודע מה נאמר בה. אולי דברים חמורים שלו היו באים בפני הוועדה, לא. יכול להיות שהוועדה הייתה חושבת אחרת. אוקיי, משה ניסים אומר אצל שרון גל בגלי ישראל שהם לא שמעו את הקלטת ויכולה להיות לה השפעה. אממה, בינתיים הוחלף שר משפטים, ושר המשפטים החדש כבר הכריז שהוא מגן המערכת, לא מגן הצדק, לא מגן המשפט, לא מגן האמת, הוא מגן המערכת. הוא בא לשמור על המערכת, שזה יפה מאוד, והיום הוא גם הודיע שהוא לא ממנה פרקליט מדינה. אגב, אני חושב שזה לא כצעקתה, בגלל שאם אני זוכר נכון, בהסכם הקואליציוני יש שם החלטה שלא עושים מינויים במאה הימים הראשונים. נכון, וגם ההחלטה תהיה משותפת, כלומר... וההחלטה תהיה משותפת, אז אוקיי, אפשר לראות את המכתב פה ש... של אין לנו, אין לנו אז אין לנו, זה לא משנה, אמרתי את ההחלטה, החלטה, החלטה, בסדר, אין פרקליט מדינה, אבל מה, יכול להיות שיש קלטת, אני קראתי אצל נחום ברנע, וטוב הצימוקי נדמה לי, בסוף השבוע, שמנדלבליט אומר שהוא מוכן ששופטי בג"ץ ישמעו את הקלטת, אז כבר התקדמנו, כבר יש התקדמות. אבל עכשיו למי פונים? מי מנהל את זה? יש יועץ משפטי לממשלה, שהוא גם פרקליט המדינה. אתה כבר מדבר כל האייטם, מה קורה פה? מי ישמור על השומרים? בבקשה. יש לך מספיק מה להגיד לי, ינון. תראה, בכל אופן, יש כאן איזשהו סדר אבסורדי שהוא משאיר אותו על קנון ניסן קורן, וצריך להגיד את הדברים על השולחן, כמו שאמרת, מגן המערכת ולא האמת והצדק. זו אמירה מאוד משמעותית למי שמינה אותו ונתן לו את התיק הזה. כמובן, ראש הממשלה שהעביר את הדברים החשובים בעיניו, מערכת המשפט, בסופו של דבר לכחול לבן. אבל מעבר לזה, זה צריכה להיות באמת איזשהו רצון של מנדלבליט עצמו להוציא לאור את הדברים האלה ולהגן על צדקתו אם באמת זה ככה. והנה, אנחנו רואים יום ראשון בתוך המערכת, וכבר יש אבסורד. מי מטפל בזה, ג'וש? מי מטפל בזה? מי? איילה חסון, מי? תגיד לי מי. תקשיב, פתחנו את האייטם עם 4 דקות, אתה דיברת 2.5 דקות. דבר חופשי. אני לא מבין מה זה התנהלות הזאת. דבר חופשי. חגי, אם הוא צריך עוד זמן, תוסיף לו. כן, בבקשה. תראה, זה מטורף. מגיע שר משפטים, אומר צריך להגן על בתי המשפט. מגיע שר משפטים, אומר צריך להגן על הפרקליטות. תשמע, זה טירוף שקורה פה. עכשיו ברצינות, בסופו של דבר, אי אפשר כל הזמן להיות בתוך קמפיין. בהתחלה התחילו בקמפיין נגד החוקרים, אחר כך נגד המפכ"ל, אחר כך נגד ליאת בן ארי. עכשיו זה מנדלבליט, השלב הבא זה השופטים של נתניהו ושופטי בית המשפט העליון.
כל אחר תברת על קלטת שמקלטת, משה ניסים בעצמו היה נציג ראש הממשלה בוועדה לתור יועמד. אגב, הוא בחר אותו. הוא בעצמו בחר אותו. שהמערכת יש בה הרבה מאוד סיאוב, הרבה מאוד שחיתות. אם יש לו טענות, יש הרבה טענות לעצמו. הוא בחר בו. יש הרבה מאוד סיאוב בכל המערכת המשפטית, שלא צריך להזכיר את כל פרשת רות דוד, את הפיטורים של השופטת הילה גרסטל, ויש שם הרבה מאוד בלגן. עכשיו, כשבא שר משפטים וקובע אפיריות, לא, אני מגן על המערכת מפני כל ביקורת ציבורית, הכל שם, זה מה שהוא אמר, וזה מה שכוונתו, וזה מה שמשתמע מדבריו. ברגע שהוא דוחה מראש כל ביקורת אפשרית על המערכת, ויש הרבה מאוד ביקורת מוצדקת, ביקורת שהייתה הרבה מאוד לפני נתניהו, הרבה מאוד לפני מנדלבליט, וזה זה, זה כבר יותר מעשור שאנחנו שומעים. אגב, דניאל פרידמן העלה את הביקורת הזאת. שום דבר במערכת לא השתפר. כל פעם שניסינו לבקר את המערכת, המערכת תקעה את זה, היא ראויה. מצייץ. מצייץ, תום אהרון צייץ. תראו את התמונה הזה, אסף זמיר ואשתו ורטהיימר. ורטהיימר? לא, שכחתי את שמה הפרטי. והוא כותב על זה תום אהרון. אוקיי, 1,000 שקל שאם בעלה של מירי... מאיה, אוקיי. 1,000 שקל שאם בעלה של מירי רגב או הבת של דודי אמסלם היו מצטלמים ככה, ועוד מעלים את זה בחצי התרסה, היו גומרים אותם. כי כשהאשכנזים עושים שכונה, זה יוצא חמודי ולא מאיים. כשאנחנו עושים שכונה, זה מזלזל ובוטה. מה שכן, אסף זמיר בבירור מתפדח פה מכל רגע, אז אני נע בין לרחם עליו ללכרוס. אני לא חושב, דווקא עכשיו אסף זמיר הוא אחד האנשים עם חוש הומור יותר מפותח שראינו מקרב שרי הממשלה. לא הייתי מצטלם ככה כמו שהוא מצטלם, בטח לא ביום הראשון עם אשתו וזה. יש צדק בדברים שהוא אומר תום אהרון, אבל גם לא צריך להגזים. עידית סילמן, את מבני דודנו, בני עדות המזרח, כמו שהיה אומר לי הרב בבית כנסת של המזרחים, הוא היה אומר, בני דודנו האשכנזים, הוא היה אומר. בני דודנו האשכנזים, כן. אני לא שופטת אף אחד, בטח לא בטלוויזיה, על איך שהוא מתלבש ואיזה תנועות הוא עושה למצלמה. צריך לזכור גם שבסוף היא דוגמנית והיא משמשת בקמפיינים כל הזמן. זה נכון מה שתום אהרון אומר או לא? רגע, אני רוצה לסיים. אני לא חושבת שזה היה מטריס ושזה היה בכוונה. אני חושבת שאין ספק שננסו למצוא בכל תמונה לא, עכשיו איזה משהו. לא, אבל זה חמודי, משהו. זה מה שהוא אומר. את אומרת, זה חמודי. אני לא אומרת, זה חמודי. שמה יברת, אני אומרת, עושה את זה, זה חמודי. אני אומרת, כמובן. אבל אם הבת של מירי רגב הייתה עושה את הדבר הזה... לא, אגב, גם על מירי רגב כעסו על דברים, וגם על אחרים. תגידי, הבת של מירי רגב שצעקה באוטו, בעיניי זה היה חמודי. בעיניי זה היה חמודי. אפשר לקחת את הביקורת ולהסתכל עליה ולראות אותה כעניינית גם, וגם להתקדם הלאה. אני בטוחה שלא הייתה כאן כוונה... אבל זה לא העניין, זה לא העניין, בסדר, זה חמודי, אני מקבל את זה חמודי. והיא נחמד, עושים הצגה עם הדגל וזה, זה מקסים, אני רק אומר, שאם זו הייתה הבת של מירי... אבל למה אנחנו הולכים רחוק? הבת של מירי רגב צעקה במגפון, מה היא צעקה שם? לא. סליחה, עזוב, היא צעקה, למה לא? חברתית בגלל ממשלתי. כן. עלתה מהגג, עשתה שלום, לא יודע מה קרה שם בתוך האוטו, רכב על חשבון. מותר לה לנסוע ברכב הזה, והיא צעקה ואת זה מחוץ לרכב, אני אומר לך, אמיתי בעיניי זה היה חמוד, וכולם התנפלו על מירי רגב. זו דעתי, ועכשיו בבקשה דוד רוזנטל. זאת תמונת המצב החברתית בישראל, כן, שאת עדות המזרח שופטים לחומרה בכל מצב שהוא תמים לכאורה, וזה ככה בהרבה דברים אחרים, בהרבה סיטואציות. אז תסכימי, אולי תתנו לו. אז תגידי הכיסא של עידית סילמן בבית היהודי. לא, היא רוצה. תגזים וזהו. תגזים וזהו. אשכנזי, קח את הכיסא שלה. תגזים וזהו. ימינה לשיפור. באופן כללי אני לא אוהב את כל ההתקפות. בבקשה, חוזרים אחרי זה. אבל זה נכון הרבה פעמים. כן, נכון. לא אמרנו שלום. אוקיי, אוקיי, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. אגב, נזכרתי, הרב היה אומר, אחינו האשכנזים, לא בני דודנו. היה לי חשוב לתקן את הנקודה הזאת. בואו נמשיך, בבקשה. היום מנוע לוחמי אש, חדירה של האש לתוך בתי היישוב. כרגע הם מבוצעות בשטח פעולות חקירה של שירותי הכבאות, יחד עם המשטרה, לבדוק את מקור השריפה. טוב, באזור אדם, אלעד שם, לא בגבעות, בשפלה שיורדת לכיוון מישור החוף, היו הצתות היום,
והייתה שריפה די גדולה, השתלטו עליה, קיבלו אותה בסופו של דבר, אייטם על כך שכל קיץ חוזר וכל קיץ זה שגרה, הצחות. זה שגרה, למה כן, צריך אייטמים על שגרה מובנת מאליה שחוזרת על עצמה? כי זה לא, כי זה לא מצויין במקומות אחרים. לא, זה, אנחנו זה, רוצים זה להיות רגיל. שונים, אנחנו ברגע רוצים להראות שיש הרב, שיש פה טרור. שיש הצטות, לא, אבל אגב, דיברו על זה שזה לא סתם, שזה סתם שריפות, שזה באמת הצטות, והצטות מכוונות. וצריך לבדוק את זה ולרדת לסוף, כי זה באמת מסוכן. אנחנו בימים חמים. רק שנזכור איפה אנחנו חיים, זה הכל, לא בשביל משהו. ג'וש, אתה רוצה להגן על זה? אתה צריך להסביר אותו. מתנגד להצתות? איפה אתה? אני מתנגד להצתות. זה כוח עליון בעיניו. בכלל, כל הדברים שקשורים באש, אני מציע להתרחק, לתת רק למי שיודע איך להתעסק באש, לגעת בנושא הזה. סמי הקבאי, כן. אני גם רק מציע, לזכור מה היה כאן ב-2016, שכינו את כל ההצתות שהיו אז טרור הצתות, ובפועל הוא הוגש כתב אישום אפילו נגד אדם אחד. נו, נו, אז מה, אז לא היו הצתות. קשה להוכיח. בצור שטח ישראל. לא היו הצתות. בוא. הגענו לשלב הבא. כל זמן שאף אחד לא נהרג, לא באמת חוקרים את זה לעומק כדי למצוא. כן הוגש כתב אישום נגד 2-3 פלסטינים. שעשו את זה, ובתוך שטח ישראל, בתוך קו הירוק, לא. זה אותו דבר כמו שדיברנו על המיידי אבנים למיניהם. זה שלא תפסו, זה לא אומר שזה לא נכון. לא שמענו אותו. זה כמו המיידי אבנים למיניהם, שגם אותם לא תופסים הרבה פעמים, אבל יש הרבה כאלה. כן. נו, עשית להם את האייטם עכשיו על הצטות. אפשר להמשיך? אפשר להמשיך? עשינו וי. אוקיי, חגי, הצטות. תעשה וי הצטות. עשינו את שלנו לערב, בוא נמשיך. הלחץ האירופי על תוכנית המאה של טראמפ הולך וצובר תאוצה. לאחר הודעת האיחוד האירופי אתמול, היום הצטרפו למערכה גם צרפת וגרמניה. בהודעה משותפת עם הרשות הפלסטינית נמסר, כי סיפוח שטחים ביהודה ושומרון ובמזרח ירושלים בידי ישראל, הוא הפרה של החוק הבינלאומי, ופגיעה בפתרון שתי המדינות. טוב, תראו, קורה פה דבר די מעניין בכל מה שקשור לסיפוח, כי מצד אחד הקולות האלה מתגברים, אירופה, צרפת, האיחוד האירופי, השמאל, הפרוגרסיבי באמריקה, זה כל ה... לא, המקלה. מצד שני, גם מועצת ישע הודיעה שהיא מתנגדת לסיפוח. כלומר, ראש הממשלה, הוא רוצה להשאיר פה חותם, הוא רוצה להשאיר סיפוח, זה לא הולך להיות פשוט כמו שחשבנו מלכתחילה, שיאללה פה מספחים תוך כדי שבוע רוקדים בוושינגטון וזהו. תראה, על מתי הדברים האלה פשוטים? הלוואי ותוכל פה ריבונות, אבל לפי הממשלת שמאל שקמה פה, לא כל כך בטוח שזה יקרה בזמן הקרוב. זה שאתה מבין, הבית היהודי והימין הלא בפנים. גם חבר הכנסת איתן גינזבורג בעצמו אומר שהם מתנגדים וצריך לעשות בהסכמות, ובשביל זה יש לו את גנץ בביטחון ואת ניסנקורן במשפטים. אז בואו, נגיד את האמת. אז ככל הנראה ריבונות, אנחנו כמובן נתמוך מכל מקום שזה יגיע, ואנחנו נשמח לריבונות. אנחנו זה ימינה. ימינה. הימין של ישראל, מה שנותר מהימין של ישראל. אתה עכשיו בימינה או בבית היהודי? ימינה. לא, כי היית בבית היהודי קודם. נו, ימינה, לא טוב. מה זה משנה לזה? זה אותו דבר, אבל אותו דבר, אבל אי נוח, כאילו, כן. לא, יש כאן תופעה מעניינת. אני לא זוכר אי פעם מתי האירופים וכל שאר הגויים תמכו במשהו שטוב ליהודים. הם הרי תמיד מתנגדים. כל השאלה זה, כמו שאמר בן גוריון, מה יעשו היהודים? עכשיו, עשינו לא דבר אחד ולא שניים ולא שלושה, שהם לא אהבו והם תמיד התנגדו והם תמיד הביאו מחאה, לפעמים הם אפילו ביטאו את כעסם. אבל עשינו גם דברים לא טובים, צריך לומר את זה. נאום בר אילן, ההתנתקות, אין מה לעשות, שאין ימין חזק. שמושך ימינה, אז הליכוד הולך לאיבוד. בזה האירופים תומכים, אבל אני חושב שאם זה הדבר שהוא נכון לישראל, ויש לזה נכון לעכשיו מוסכמה פוליטית רחבה, כולל חלקים משמעותיים מהאופוזיציה, גם אם זה יהיה חלקי, גם אם זה לא יהיה באופן מלא, אבל אפשר לעשות כאן צעד, ואני חושב שהחשיבות שלו היא בתקדימיות שלו, שאנחנו יכולים לעשות דבר באופן חד צדדי, לקבוע עובדות בשטח, והעולם אוהב את זה או לא אוהב את זה, ימינה תתמוך מבחוץ. לא, לא, השאלה בסוף תהיה יותר דומיננטית במה שקורה בימין לדעתי, ולא מה שקורה עם אומות העולם. זה מה שנראה לי. בכל הנראה. לשמחתי, כן. אתם יכולים להמשיך לדבר על סיפוח, ריקודים בוושינגטון וכו', אבל מה שלא קרה 10 שנים גם לא יקרה עכשיו, ואני חוזר ואומר... והשגרירות האמריקאית בירושלים לא קרתה 10 שנים, וההכרה ברמת הגולן לא קרתה 20 שנה, וההכרה בירושלים כבירת העם היהודי לא קרתה. אבל ינון, האמירות האלה הם בדיוק הבעיה, וזה מה שניסינו להגיד לאורך כל הדרך. לא סיימתי את המשפט. בבקשה, תני לו לדבר, כן. כן, אז פשוט לא יהיה סיפוח, זאת אומרת, אל תשמחו על נתניהו. למה אתה כל כך בטוח? אתה יודע, ג'וש, הרי לפני הקמתה של מדינת ישראל, השמאלנים אמרו שלא תהיה מדינה. אני מסכימה איתו שבסוף... בכל המקרה יהיה כאן איזושהי קולוניה בריטית כזאת עם בית לאומי. חברים, בבקשה, שעכשיו, עכשיו שיספח. ומה מונע ממנו? הוא לא יכול. עכשיו שיספח. החליטו הממשלה בהסכם בממשלה, שעד יולי לא מספחים. הוא לא רוצה, הוא לא יכול, הוא לא יעשה, נקודה. אני יושבת פה בשולחן ואני בשוק מזה שלא יהיה סיפוח ומזה שאתה מדבר על קולוניה.
נראה לי שמי שמקבל את ההחלטות, לא צעקנו מספיק כנראה. איך ייתכן שהכל פתוח, הכל נפתח, יוצאים מהסגר, ברוך השם, ואנחנו אחרונים בשרשרת? לא הגיוני. תבינו, זה צורך חיוני. טוב, תראו, הרב אמר את הדברים, אני לא צריך לחזור עליהם, הכל נפתח, חוץ מהבתי כנסת, מה... והבריכות גם. קצת תחושה, איך נגיד, אפס לא נעימה, אם זה היה קורה באירופה, היינו אומרים מה קורה פה, לא? אירופה. אז תראה, יעקב ריבלין בקהילה כבר דיבר על זה שהעניין הוא לא בתי הכנסיות שלא נפתחו בגלל שאר הדברים שכן נפתחו, אלא באמת לאור המסגדים ברמדאן, שהרמדאן מסתיים בעוד שבוע, עיד אל פיטר. בעוד שבוע, כן. ומחכים כדי לא להיכנס לאיזשהו... אבל כשזה היה רק על יהודים ידעו טוב מאוד לעשות את זה. זה לא היה אף פעם רק על יהודים. בוודאי שכן, בפסח. בפסח זה היה רק על ישראלים יהודים. אגב, אם אתה מדבר כבר על יהודים או לא, אז מה שכן צריך לומר, שהעלייה להר הבית כרגע, הוואקף פותח את העלייה לבית המוסלמים. יש לנו אייטם. כן? טוב, דבר, יש לנו הייתם היום ירושלים. ובגץ דחה היום את העתירה, את אותה עתירה של עליית יהודים להר הבית. מדבר, תמתיני בבקשה. אז זה כן אפשר לומר. תמתיני. ג'וש, בבקשה. רק להגיד על הדברים של עידית שהוא קיבל את עמדת ראש הממשלה בעניין הר הבית. אבל זה להייתם... לא, זה מה שקרה. כי זה דוד ליום ירושלים. להגיד על הדבר בעיתו ובזמנו. לגבי בתי הכנסת זה עוד סימן להיסטריה שפקדה את משרד הבריאות. הרי בינינו אין שום מניע לפתוח את בתי הכנסת. בוא, היה כבר... שם שר חרדי ועכשיו שר ציונות דתית. אם בוא. פתחו את, את כיתות הלימוד, אם פתחו את הקניונים, אין שום סיבה לא לפתוח גם בתי כנסת. בוא, עם כל הכבוד. לא, אבל עידית כנראה צודקת, זה בגלל המוסלמים שלא רוצים עיד אל פיטר, שיהיו המונים תפילות בהר הבית של 100,000 איש או כל מיני דברים כאלה. אז אפשר להגביל גם את רק הר הבית או רק להגביל ביישובים הערבים. בסוף מפחדים פה מהערבים. אפשר להגביל את מספר המתפללים, כמו שפותחים מסעדות ולא קניונים, אז אותו דבר. אגב, מסעדות לא פותחים עדיין, למה אתה סתם אומר? הולכים לפתוח. אבל אין לך מילה, אין לך מילה, תראה, אתה הבטחת לבוא היום עם שורט, לא קרה. הבטחת לפתוח את הבר, לא קרה. אתה איש בלי מילה, אתה מתאים לפוליטיקה, ינון. כמו ליברמן, מילה זו מילה. בבקשה, קטעתי אותך ממש במה... אני חושב שאפשר לפתור את הבעיה הזאת באמת בצורה פשוטה. זאת אומרת, אפשר בתי כנסת, עד סך מתפללים מסוים. אבל זה ככה בכל מקום שזה עד סך מתפללים או עד סך מבקרים. אז ככה זה צריך להיות. זה יכול להיות גם בבתי הכנסת, זה לא יושב שם החברים. נכון, ומן הראוי לעשות את זה. זה יושב בנושא הזה של הרמדאן, שזה מסתיים עוד שבוע. אז גם את הרמדאן בגלל שהחרדים עשו פדיחה בהתחלה, ובגלל זה נראה לי שהכוח שלהם, שלהם בעניין הזה הוא יותר חלש, תקן אותי אם אני טועה. ולכן הם לא מרימים את הכל ומתחילים פה, זה היה להם הרבה יותר כוח בהתחלה, גיבורים, לא סוגרים, לא זה, לא פה, שם, פתאום, אתה יודע. יש במשהו במה שאינון אומר, שיש לובי מאוד חזק. מה זה אינון פה? לעצמאים, ולבתי כנסת, למסעדות, ולבתי ספר. לדעתי אין לובי, תגידי, את שומעת מה את אומרת, לחרדים אין לובי. אתה לא שומע אותם, אינון בזה. לא, שמע, אבל יש עכשיו כזה קצת צניעות, אחרי מה שקרה. מי שנכווה, ניזהר גם עכשיו, וגם זה... יכול להיות. בבקשה. אנשים לא יצעדו, אלא ייסעו במכוניות פרטיות ובמסעיות הרכדה, זה הכל. אנחנו מצפים שכמו שהמשטרה לא התערבה בהפגנות נגד ביבי, היא גם לא תתערב בהפגנה למען ירושלים המאוחדת. צודק, נו, אני לא צריך להוסיף. ההפגנות לשמאלנים מותר? אז מצד דגלים אסור. מה קרה? תודיעו שזאת הפגנה נגד ביבי. כל מצד הדגלים, תודיעו שזו הפגנה נגד ביבי, שיתנו לכם אישור. אני רוצה לשים את הדגש. הם אמרו שאת הריקוד דגלים הגדול, הצעדות ההמוניות לכותל, הם יבטלו. מה כן הם ביקשו? הם ביקשו לעמוד לאורך החומות של העיר העתיקה, במרחקים של 2 מטר האחד מהשני. ולא מאשרים להם את זה. עם דגלים ולא מאשרים. אבל אתה יודע מה? הציונות הדתית, שזה באמת אחד מהסמלים המובהקים שלה, ריקוד גלים ויום ירושלים. אבל ככל הנראה אמרו שציונות דתית, יש גם בליכוד, יש גם בזה, אז הנה, אולי יהיה מישהו שידאג. אז בבקשה, זה לפתחם, ושידאגו בבקשה. איזה כיף להיות באופוזיציה. לא יודעת אם זה כיף. מה את אומרת על זה? בוא. אין מי שדואג להם, יכולים להתרגל לציונות הדתית. אני חושב שהם מועילים להם. עמדתך בנוגע לריקוד הדגלים, נציג המגזר החרדי, בבקשה. אני חושב שראוי להתיר כל דבר שאין סיבה מובהקת לאסור.
אם אין כאן באמת סיבה שאנחנו צריכים למנוע את זה, אין שום הצדקה. גם אם יש, אם יש איזשהו חשש, הרי בכל הפגנה יש איזשהו סיכון, יש איזשהו אלמנט של... לא יודע, לי זה מריח פוליטי. איזשהו אלמנט של... לי זה מריח פוליטי. אז אין שום הצדקה שסיבות פוליטיות ימנעו ממפגן המונית. צריך להגיד שגם בשנים האחרונות היו איזשהם הגבלות על ריקוד גלים, כדי לא להגיע לחיכוך עם הרוב המוסלמי. אני בעד לעשות בדיוק מה שהיה בשנים הקודמות, את אותו מתווה, את אותו מקום. לא צריך עכשיו להגזים ולהתפרז רק בגלל שנתנו לעצמאים להפגין או שהיו הפגנות בכיכר הבימה. מה שהיה כל השנים, לעשות לו גם... ועכשיו דברי על הר הבית. והר הבית, הר הבית, הוואקף מתיר עלייה למוסלמים להר הבית. לא, הוא מתיר להוואקף. הוואקף מקיים את כל התפילות. סגרו את זה למבקרים, אבל הוואקף עושה את כל התפילות. התפילות מתקיימות. למה שלא יאשרו לאיזה 10 יהודים? רק הנאמני הר הבית שיעלו. יש איסור ליהודים, הייתה עתירה לבגץ, ובגץ דחה אותה. לא רק זה, הוא גם מצטט שם השיר של נעמי שמר, כיכר העיר ריקה. הוא מדבר על שיר שהיא כתבה על זה שאין יהודים בהר הבית, כן? כיסופים, על הכיסופים להר הבית. וכל קורא בהר הבית, איך זה? אבל הוא קיבל... ובג"ץ מצטט את זה שאין הר... אנחנו ממש בראשי הימים הראשונים של אותה ממשלת... שמאל, כן, כן. כן, כי אתם בחוץ, אז זה בסדר. לא, זה ממשלת שמאל. בסוף בג"ץ קיבל... בסוף בג"ץ קיבל את העמדה של ראש הממשלה. הוא לא קיבל פה משהו אחר. תמיד אמרנו שראש הממשלה... זאת עמדת ראש הממשלה. כן, זאת עמדת המדינה, זאת עמדת הממשלה. ואני רוצה להגיד לך שתמיד אמרנו ש... מה לעשות? כשאין מי שימשוך את ראש הממשלה ואת הליכוד לימין, אם הייתם בפנים, הייתם... אגב, פתאום בג"ץ מקבל את עמדת המדינה פה, יופי, מעניין למה. בג"ץ מקבל את עמדת המדינה 99 מקרים. עזוב, נו, בחייך, אנחנו לא יודעים מקרים שהוא לא מקבל את עמדת המדינה. הרי סוגרים פה, סוגרים פה בקורן תפילה ליהודים ועושים איפה ואיפה בין יהודים לערבים. תסביר לי את ההיגיון. תסביר לי את ההיגיון, אני אומר לך שאוהב אותך ברצינות. לא הצלחנו להבין. אז מה? מה הקשר נפיץ? אבל אמרו, אוקיי, נכנסו 50 ערבים? אם יש מקום נפיץ, אתה צריך לעשות מה שצריך כדי להקר. בג"ץ קיבל אותה, נקודה. היה נפיץ לפני ויהיה נפיץ גם אחרי. מציאץ. מציאץ. חברת הכנסת עאידה תומא סלימאן מצייצת בעקבות הסרט של תא חד"ש באוניברסיטה העברית, שהם ביקרו את המיליטריזציה הזוחלת של המרחב הציבורי, את העובדה שחיילים עם נשקים יושבים בכיתות הלימוד. הסטודנטים קשרו את זה לעובדה שהצבא היה כלי מרכזי במדיניות הדיכוי של העם הפלסטיני, שבמוקדה הנכבה, המתקפה עליהם מימין, מבקשת לעשות דה-לגיטימציה לביקורת הפוליטית הזו ולחוויה של ערבים פלסטינים בישראל באופן כללי. הם המשיכו להביע את עמדותיהם בלי להתנצל. טוב, זה דבר מדהים. הייתה פה מלחמה, מה הייתה פה מלחמה? הם פתחו במלחמה, הם הפסידו, קיבלו זכויות מלאות, יש פה דמוקרטיה, הערבים קיבלו זכויות, יש פה דמוקרטיה, יכולים להגיד כל מה שהם רוצים. עכשיו הם יוצאים נגד נוכחות של חיילים שאמורים לשמור שלא יקרה פה מה שהם תכננו לעשות לנו ב-48. מה קשור? מה זה קשור? אתה יודע משהו דציק לי בדברים שלה? היא טוענת. מה זה החוצפה הזאת? קשור אבל. מה זה החוצפה הזאת לצאת נגד חיילים? מה קשור 48? לסטודנטים באוניברסיטה העברית, מה זה קשור בכלל? בוא אני אודיע לך, המלחמה לא תמה, הקרב לא תם. אוקיי, בסדר, עכשיו בוא תדע, לא תם? לא. אתה כבר ניצחנו, לפני רגע אמרת שניצחנו, נכון? אז מה אתה עכשיו משחזר לי את הנכבה? תגיד לי, אז למה הם מציינים את הנכבה ואומרים בסרטון שלהם, הנכבה נמשכת? למה הם אומרים הנכבה נמשכת באוניברסיטה? אפשר לדבר לגופו של עניין? לגופו של עניין? חיילים לא צריכים להיות באוניברסיטאות. למה? זה לא המקום. למה? זה לא המקום. זה... מה הם טובים? בלהגן על המדינה? המדינה זה לא אוניברסיטה? כן. מה זה הדבר הזה? למה? מה זה? איזה... תקשיב, כל העם צבא. יפה. העם נמצא איפה שהעם נמצא, גם באוניברסיטה. למה אתה רוצה להגיד שנייה? בבקשה, רגע, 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 רגע. אני אתן לך לדבר. אני אתן לך לדבר. שנייה. אתם לא משאירים לי ברירה אלא להשתמש בפטיש. דוד רוזנטל. איזו הצדקה אתה רואה להדיר חיילים מהמרחב הציבורי? לא רואה. אין הצדקה. לא רואה בעיה בזה. רגע. אבל פרויקט חוות... נשמה, אבל תן לי לדבר. כיוון שבמדינת ישראל אנשים משרתים במילואים, אנשים מסתובבים עם מדים במרחב הציבורי, אין שום סיבה לאסור את זה עליהם. אז זה לא פוגע באף אחד, אין בזה איזושהי פגיעה דמוקרטית. זה לא מיליטריזציה כמו שהיא מציגה את זה חברת הכנסת הערבייה. בבקשה, ג'וש. תקשיב, הפרויקט... אוניברסיטה זה אוניברסיטה, זה מקום אקדמיה, בסיס זה בסיס.
לא צריך להקים בסיס צבאי בתוך אוניברסיטה, זה פשוט... מי יקים בסיס צבאי? רגע, ובמסעדה, כן אפשר? מי יקים בסיס צבאי? להיכנס עם מדהים למסעדה, זה למה אתה קונה את התעמולה שלהם? למה אתה קונה את התעמולה שלהם? ג'וש, מה שאתה אומר זה הסתה. באמת, כאילו, אתה לא יכול להגיד מילים כאלה. פרויקט חבצלות, ממוקם בתוך האוניברסיטה העברית. נו. היא מתחה משלהם. מה זה חבצלות? זה סטודנטים, זה חיילים סטודנטים. נכון. אתה מדבר על זה כאילו שמה מדובר פה באיזה מבצע צבאי. טוב. צריך לעשות הפרדה עם כל הכבוד. וצריך גם לקחת את ה... אדוני, הקרב לא תם. יש פה חיילים בגלל שהם שומרים עלינו האזרחים. לא, אבל אינון, אפשר לכבד חיילים. כולנו פה משרתים במילואים. אבל אי אפשר להגיד, לבוא בסיסמות, כל העם צבא, אז כולנו נבוא במדים. לא, קודם כל, לא כל העם צבא. החרדים לא הולכים לצבא. חלק אנשים משובעים לא הולכים לצבא. לא כל העם צבא. בסדר, איזה סיבה אתה רואה? אני מדבר על סטודנטים באוניברסיטה, מותר להם להיות במדים. ברור שמותר להם להיות במדים, אבל גם מותר לאנשים... מה זאת אומרת? אתה תגיד לאנשים איך להתלבש גם? לא, מותר להיות במדים, אבל מותר גם לאנשים. שיש להם בעיה יומיומית עם נוכחות של חיילי צה"ל בשטחים, עוצרים אותם, ולהגיד שלא טוב להם, שיש להם בעיה. רגע, ג'וש, יש לי שאלה. אתה כמו במאה שערים, אתה כמו במאה שערים שמרביצים לחיילים, אז ככה הערבים רוצים להרביץ לחיילים. ממש לא, רגע, רגע, שאלה. מותר להם להתנגד לזה? רגע, שאלה אחת יש. אתה חדש באוניברסיטה, גם הוציא סרטונים שיש בתוכם חיילים שנפגעו, הם עושים הרבה פעולות. שנפגעו? יש לי שאלה. נצא להפסקה, אני מצטער, אנחנו נאלצים לצאת לפרסומות, תודה. תודה שחזרתם, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, יש לנו עוד כמה עניינים עד סיום. ג'וש, אל תעשה פה הצגות למצלמה, כי אתה לא במצלמה. בבקשה. ההצעה לוועדת חקירה פרלמנטרית בנושא רצח נשים היא עניין דחוף. זה מצב חירום, נשים מאבדות את חייהן מדי שבוע. זה לא עניין של קואליציה ואופוזיציה, זה נושא שכל הנשים וכל הגברים צריכים להתאחד סביבו ולהצביע בעד. לממשלה החדשה יש הזדמנות לתמוך ולהוכיח שהיא מתחילה צעד אחד קטן להציל חיים של נשים. מי בעד? ירים את ידו. ודאי. כן? לא יודע אם ועדת חקירה פרלמנטרית, אבל ברור שהנושא הזה מחייב, בטח אחרי כמעט 10 רציחות של נשים בידי בני זוגן, מחייב חשיבה מחודשת, גם מבחינת הקצאת משאבים, גם מבחינת טיפול של הרווחה. יש כאן בעיה קשה, שכנראה תתעצם בגלל המשבר הכלכלי. למרות שטוענים הטוענים שמצבנו יחסית לעולם הוא טוב. זה גם נכון. ושחלק גדול מהבעיה הוא במגזר הערבי. לא, אז צריך להגיד את זה. שנה שעברה הייתה ירידה דרסטית, במספרים בכלל מאז 2016 הייתה ירידה דרסטית. השנה, אנחנו עוד לא במחצית השנה, וכבר יש כמעט 10 מקרים, אם אתה מחשיב את התינוקת שנרצחה על ידי אבא שלה. אנחנו בכלל במקרה, בעוד השעון, אם אתה זוכר, מקרה מזעזע נוסף. תשמע, משהו קורה כאן בשטח שאנחנו לא מספיק ערים אליו. צריך ועדה או לא? לא יודע אם ועדה, צריך לשים תשומת הלב. אני לא חושב שלא צריך ועדה. משרד ממשלתי לא מספיק. בוא נגיד את האמת, עד עכשיו הטיפול היה לקוי. היו תקציבים שהיו אמורים להיות מעוברים, והם לא עוברו כראוי. מתחילת משבר הקורונה, בוודאי, בוודאי. למרות כל הרציחות וכל העניינים וכל הדברים האלה. וכבר אישרו תקציבים שהיו אמורים להיות מעוברים, והם לא עברו. למה? מתחילת משבר הקורונה, שנייה. מתחילת משבר הקורונה יש 40% עלייה בפניות של אלימות בתוך המשפחה. יש גל של רציחות של נשים. צריך לומר את הדברים האלה ולשים אותם על השולחן. רק לא מזמן עכשיו ראינו את שני הפרקים של עובדה על מיכל סלע זיכרונה לברכה. אגב, ביומיים האלה של ה-18 עד ה-20 יש האקתון על שמה של מיכל סלע, של פתרונות טכנולוגיים, של תמרורי הזרה בנושא הזה, הגדילה לעשות עיריית בת ים. מה, פתרונות טכנולוגיים להילחם באלימות נגד נשים? לזיהוי באמת מקרים של אלימות, שאותם נשים לא יישארו לבד. אפשר לזהות? תראה, יש נורות אדומות, שנייה. יש נורות אדומות שאפשר לעלות עליהן ולראות, וגם איך לא נפרדים לבד, שזה מה שהיה בעובדה עם מיכל סלע, של אנשים שמהווים סיכון עבור אותם נשים צעירות. סוג של אפליקציה או משהו? בוודאי. ולכן, אז יש עכשיו האקתון יומיים של כלים, שסיסקו נמצאת שם לדעתי. האקתון, ממש מגרש וירטואלי, שכל מיני אנשים יכולים לבוא ולהציע פתרונות טכנולוגיים, ויש שם הרבה חברות והרבה ארגונים. אגב, אני רק אסיים בזה שהגדילה לעשות עיריית בת ים, והחליטה שהיא מכניסה את הנושא של אלימות נגד נשים לתוך תוכנית הלימודים שלה החל מהשנה הקרובה. אני חושב שהנושא הזה מקבל יחס לא פרופורציונלי לעומת הרבה מאוד בעיות אחרות. הרי כמו שיש רציחות של נשים, יש גם רציחות של גברים. ומשטרת ישראל, כשם שהיא מפגרת בטיפול במעשה
מעשי אלימות ורצח כנגד נשים, כך היא גם מאוד לא יעילה ומפגרת בטיפול גם ברציחות של גברים. עכשיו, לבוא ולקחת בעיה אחת... לא, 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 אבל אי אפשר להשאיר פה... רגע, שנייה, זה לא לבוא ולקחת... יש תופעה שגברים רוצחים נשים, שהיא הרבה יותר גדולה מתופעה של נשים... רוצחות גברים. נכון, נכון. זה שגברים הרבה יותר רוצחים והרבה יותר נרצחים זה סיפור אחר. רגע, אבל עדיין, התופעה... שנייה אחת, תנו להשלים, תראו. איך ג'וש אומר, תנו לי לדבר. לא, אבל אי אפשר לדבר שטויות. עדיין, לא, לא, עדיין. אם נסתכל במספרים, סך הרציחות של גברים, גברים שרצחו נשים, לעומת כמה גברים רצחו גברים, אתה תראה שהם גברים רוצחים הרבה יותר גברים ממה שהם רוצחים נשים. ברוך השם שיש ערוץ לפרימיום להגיד את הדברים. רגע, ולכן, אני חושב שמשטרת ישראל צריכה לטפל ביעילות בכל הבעיות שלה, ולא לקחת בעיה מאוד מסוימת ורק עליה לשים את כל הזרקורים ולהתעלם מהשפעה. אז הפתרון הוא לטפל בכל הבעיות. יש גם, לא, אבל יש גם חוקים כמו הזיכונים האלקטרוניים, דברים שהוכנסו ועדיין לא באים לידי יישומם. תקציבים שהיו אמורים להיות מעוברים, עדיין לא הועברו. הטיפול צריך להיות בגברים האלימים, ולא בנשים. שזה אומר מה? לא להעביר נשים שמאוימות למקלטים. אלא להרחיק ולהעניש את הגברים. זה הישורת האחרונה. אם זה איזוק אלקטרוני, אם זה להכניס את הגברים למקלטים ששם יעברו שיקום או חינוך. זאת הפתרון. הבעיה זה הגברים, לא הנשים. כולם מוכרים על ההתנהגות המשפילה כלפי הבנות שנאלצו לעמוד יום שלם ליד המזכירות במקום לשבת בכיתה. עד כאן מקרה קלאסי של אפליה מגדרית, נכון? וכמו שכבר אמרה שדולת הנשים שדואגת לנו, שבית הספר מעביר לבנות מסר מאוד מסוכן, כי נערות וילדות אינן אובייקט מיני ואסור להתייחס אליהן ככה. וואו, כמה פוליטיקלי קורקט, כמה צמצום המוח. הרי בואו, זה לא שלבנים מותר ללבוש קצר ורק לבנות ארוך. גם לבנות מותר ללבוש קצר, אבל יש לבית הספר תקנון, כמו לכל בית ספר, וגם לקצר יש לבית הספר הזה הגדרה על איזה קצר מדובר. אני מרגיש שכל הדיון הזה זה בתחפושת, לא אומרים את האמת. לא אומרים את האמת. כלומר, המכנסי, מכנסונים, מה שנקרא, יש לזה שם שאני לא רוצה להגיד אותו, כי בכל זאת אנחנו בערוץ המורשת. אבל... איזה שם? אבל הטענה, אני אגיד לך אחרי זה בפה הפרסומות. אמרו את זה בערוצים אחרים. אבל, כן? אני לא מאמין. אז תגיד. אני לא יודע מה. אבל אומרים, מצד אחד, קטינות הן לא אובייקט מיני. אז שלא יתלבשו כמו אובייקט מיני. כלומר, אם, סליחה שאני אומר את זה, כן? סליחה, תתנפלו עליי ישר אחרי זה, ואני אגזול לכם מזמנכם גם, ואני אחרי זה אוסיף זמן אם צריך. אבל זה לא שאסור קצר, היא אומרת בעצמה. אם מותר קצר, תלכו עם קצר, אבל ללכת במכנס שיש לו, נגיד, הקשרים, עודף קצר, כן, אז יכולים גם לבוא עם בגד ים ונגמר את העניין, כי מותר, כי אנחנו עושים, כל אחד עושה מה שהוא רוצה. זה חופש הפרט וחופש הדיבור וחופש הביטוי וחופש הזה. נבוא עם בגד ים, בבקשה, עידית סילבן. אני אומרת, בסופו של דבר, לבית ספר יש תקנון, ואם בבית ספר החליטו שיש אורך מסוים שבו צריך להגיע לבית ספר, וזה לא משנה, אגב, גם בישיבה של הבן שלי, אסור להם להגיע במכנסיים קצרים, ואסור להם ללבוש גם אחר הצהריים מכנסיים קצרים. מבקשים מהם להקפיד על הנראות. אני בחרתי לשלוח אותו לשם, ולכן אנחנו מקפידים. פה מדובר על בתי ספר חילוניים, שלצעירות בבתי ספר חילוניים חשוב לבוא במכנסונים. תסבירי לי את הנקודה הזאת. חשוב להם לבוא במכנסונים. אבל צריך לזכור שיש בתי ספר שיש להם תקנון, ובתקנון כתוב איך הולכים. ואם אתה חותם על תקנון מסוים, אז אתה גם מחויב לו בסופו של דבר. וזה כרגע, כמובן שגם זה צריך להיות משהו שמכבד את בית ספר ללא קשר. מה השורה התחתונה שלך? ולכן אני אומרת, יש תקנון, תכבדו אותו, וגם תכבדו את עצמכם ואת בית הספר. תראה, מי שרואה ילדה, אפילו אם בת 16, 17, 15, 14, עם מכנסונים, והדבר הראשון שלא עולה בראש, זה מין, יש לו בעיה. כמה אתה צבוע, כמה אתה צבוע. זה אחד. כמה אתה צבוע, זה לא דיברנו על זה. יש לו בעיה. יאללה, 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 יאללה. לא מאמין למילה ממה שאתה אומר עכשיו. לא מאמין למילה. הספר לוליטה, שהיה רב בכר עולמי, אחד מספרי המופת של העולם, כן, מדבר בדיוק על זה. מעניין למה. מעניין למה. בוא לא נהיה בנשק מסכות. משרד הבריאות אמר שאפשר בגלל החום להוריד את המסכות. גם מדברים על ילדות בנות 10. אז סלח לי, אדוני, מי שיש לו רואה ילדה בת 10 עם מכנסונים, וחושב על דברים מיניים, ההלכה חושבת אחרת ממך. ההלכה חושבת אחרת ממך. בגלל זה אני לא דתי, ומי שרוצה שיהיה דתי. אוקיי. Having said that, עם כל הכבוד, אני חושב שאם מעיפים בנות עם מכנסיים קצרים, אבל משאירים את הבנים, יש פה בעיה. דין שווה לכולם, בנים ובנות. דבר שלישי, אני מסכים בגדול עם עידית. זה לא מכובד.
זה לא מכובד, לבית ספר צריך לעבור. אני חושב שזו הנקודה הכי חשובה פה. בצורה ראויה. בסדר, ולא אתה לוקח את זה מהמקום של המכובד, שהוא בסדר, הוא דיון על כיבוד ותקנון וכל בכלל. אני חושב שהוא גם בסדר, בואו נצא, אנחנו לא נוגעים בנקודה. אתה כל הזמן, אתה בורח, לדעתי אתה בורח מהנקודה, לא נעים לך להגיד את הנקודה. שמה? הנקודה היא שנערה בת 16, ודאי שהיא יכולה להיראות אובייקט מיני, נערה בת 16 בתרבויות אחרות, היא כבר מתחתנת ועושה ילדים וזה. ולבוא ולהגיד, מי שרואה נערה עם מכנסונים ועובר לו בראש שזה אסוציאציה מינית, אז הבעיה אצלו. אבל מי שאומר, אל תבואי ככה, כי את מיד אובייקט מיני, ואני לא, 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 אדוני, השאלה היא גם יכולה לפתור ככה אם היא רוצה. אבל יש משמעות לאיך שאתה מתלבש. יש תקנון, וצריך לכבד אותו. אני חושב שזה, לדעתי, בוא, פה אני חולק, אני חושב שהדיון הכי נכון והכי ראוי כאן, זה באמת צריך לכבד מקום שבאים ללמוד בו. כמו שלכנסת לא מגיעים עם מכנסיים קצרים, כמו שלבתי כנסת לא מגיעים עם מכנסיים קצרים, ככה שכל מי שבא ללמוד, הוא צריך לבוא ולכבד את המעמד. אוקיי. ומי שרוצה להגיד עוד משפט סיום בעניין הזה, שמצינו, מצינו כבודכם. כן. תודה, גבירתי. בבקשה, אפשר להמשיך. את לא מצלמת אותי, את ממש לא מצלמת אותי. ככה, תעזור לה. כל תמונה 5 שקל, עם כל הכבוד, תראי מי עומד מולך. אריאלה, המורה. אני יושבת, זה לא משנה. סליחה, זה דברים לא מעניינים. את רוצה שאני אלמד, למדו אותי על החלל, הרי אני לא אהיה מדענית בסוף. סבבה, למדו אותי משהו יפה, משהו אמיתי. את שוכחת מפתחות בתוך המקרר על אריאלה, מורה למדעים. טוב, זה משהו שעלה, אני חושב, בטיקטוק או משהו כזה מטבריה. תלמידים בשיעור עושים טרללה למורה. אנחנו ממשיכים קצת באותו אייטם על התרבות שלנו בבתי הספר, שבכלל אני רואה בטיקטוק של הילדים שלי איזה דברים, השם ישמור ויציל, כאילו אפרופו, כן, אפרופו השיחה הקודמת שלנו, איך מצטלמות שם בנות, נערות, ילדות, השם ישמור ויציל, כן, בוא, אני שוקל... בגלל אינטרנט. בגלל זה אני אינטרנט. ובכלל. אבל גם אלימות ואיך שמתנהגים עם המורים בבתי הספר. קיצור, זה השלב שבו אנחנו אומרים מה יהיה עם הדור הבא. יוצאים זקנים, מה שנקרא בומרים. אבל הזקנים צודקים. הזקנים צודקים. תראה, פה בארץ בכלל, מעמד המורים הוא נמצא באיזשהו שפל נוראי, וזה בכל הסוגיות שזה רק בא לידי ממשק, אם זה עם תלמידים, אם זה כלפי הורים. הזלזול בבתי הספר עצמם, מה שדיברנו מקודם, עם הביגוד שבו מגיעים לבתי הספר. עכשיו, אם יש דבר, הנה, אני בא מהחינוך החרדי, אם יש דבר שאני מעריץ, ואני חושב שזה הדבר הטוב ביותר שהחינוך החרדי מקנה, זה קודם כל הכבוד העצום למורה על כל הסממנים והגינונים, שזה אומר, כשהמורה נכנס אז עומדים, מחכים למוצא פיו, לא פונים למורה בשמו. למרות שזה נראה אולי ארכאי, אבל אני חושב שזה מאוד מאוד נכון, וחבל לי שזה לא נחלת כלל הציבור. אני חושבת שזה נחלת מגזרים רבים. אי אפשר לבוא ולהגיד שרק בציבור מסוים זה נמצא. אני כן רוצה להסתכל... יכול להיות, אני לא מכיר מספיק. אני רוצה להסתכל על הפרספקטיבה האחרת, כי היום זה איזושהי ירידה על המורה למדעים, ומחר זה ירידה על החברים. אני חושבת שכשיש תרבות מסוימת, שהילדים שלנו, לדוגמה, צופים בתוכניות מסוימות, שהן מהוות ככה, אתה יודע, את התרבות הישראלית, ובתוך התוכניות האלה בעצמם מלבינים פני חבר, וההתייחסות היא פחות יפה, ומייזים לדבר בלשון לא מתאימה. לא הפטריוטים. מה אנחנו מצפים בסוף כשאותם ילדים לוקחים את זה ומעבירים את זה לחיים האישיים שלהם? ואז אם זה כלפי החברים ואם זה כלפי המורים, אז גם לזה צריך לשים. אני מסכים עם מה שאמר פה חברי מהמגזר החרדי. יש הרבה מה ללמוד מהיחס שנותנים למלמדים ולמורים. ולמבוגרים בכלל, למבוגרים. נכון, גם המגזר הערבי. התרבות החילונית היא תרבות של מקדשת הצעירים. לא יודע. אנחנו מקדשי, העולם שייך לצעירים. אני לא יודע אם זה מקדש. בתרבויות המסורתיות. ואני לא יודע אם לא... מכבדים את המבוגרים. אני לא יודע אם לא מכבדים. זה לא נכון שלא מכבדים מורים במגזר החילוני. בואו, אל תגזים. לא, אני אמרתי מאדירים. אבל את הסממן הזה... אל תכניס לי מילים לפה שבכל זאת אני עכשיו מתקן את עצמי. את הסממן. את הסממן הזה שקמים לכבוד מורה, זה משהו יפה. זה נותן דוגמה לילד שאדם מכובד נכנס, מקשיבים לו. זה נותן דוגמה לילד שלא משתוללים ועוצרים הכל, ולרגע נותנים כבוד למורה, הוא מחנך שלך. אני חושב שבקטע הזה יש הרבה מה ללמוד מהמגזר החרדי, הדתי, הערבי, שם יודעים באמת לתת כבוד למבוגרים ולמורים. אני גם בכלל חושב שכשנכנס מגיש לתוכנית, אז גם המשתתפים צריכים לחוץ. אל תגביר. זו דעתי, אבל מה אני? זה לא בתרבות שלנו. זה לא בתרבות שלנו. פרסומות! יוצאים לי הפסקת פרסומות.
אוקיי, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו פטריוטים מ-9 עד 10, ותכף 10 אם לא שמתם לב. אז בואו נתקתק. הראשון, חזן. עם השמאלני. אבי דיכטר היקר, תראה לאן הגעת. היית ראש שבק, מוערך, שר מוערך, ובסוף השפלת את עצמך בשביל ראש הממשלה, נשכבת על הגדר בשביל נאשם בשלושה כתבי אישום, ועכשיו אתה מתרפס, נשארת בלי כלום. מי שמשפיל את עצמו ככה, מגיע לו שיתייחסו לה בדיוק כמו שמתייחסים אליך עכשיו. טוב, אז אנחנו כמובן בבריאות. היום סי צריכת הזמנים של מדינת ישראל בחשמל, 52 מעלות בקו החוף של ים המלח, חם, חם עד מאוד, עד סוף השבוע. אז בואו נשמור על המבוגרים, על האנשים שלא ייתקעו במעליות מבעיות של הפסקות חשמל כמו שראינו היום, ובעיקר על הילדים ברכב. לפני שיוצאים, כולנו בודקים. שר המשפטים הודיע שהוא מגן על המערכת והוא ישמור עליה מפני כל ביקורת מהציבור. שר הכלכלה הודיע שהוא יעלה מכסים כדי לסייע לתעשיינים הישראלים. שר החקלאות הודיע שהוא יעלה מכס כדי לסייע לחקלאים הישראלים. הם שכחו דבר אחד. הם מייצגים את הציבור ולא את קבוצות הלחץ, לא את עובדי משרד המשפטים ולא את החקלאים. לא החקלאים בחרו בהם, אלא הציבור בחר. חברים, תודה שהייתם איתנו. רגע, לפני הכל. נו. היה כאן תמר זנדברג דיברה פה קודם, נשואה לאורי זקי. אני רוצה עכשיו ציון. מי יותר טוב על הכיסא הזה? אתה מדהים, אתה מדהים. אני אורי זקי. ג'וש בריינר, תודה רבה. דוד רוזנטל, תודה רבה. עידית סילמן, תודה רבה. תודה רבה לכם. מחר ערב ירושלים, אז אנחנו לא נהיה פה. והתוכנית שלנו עם ריקלון ושלי תהיה כנראה מחר ב-11, אם לא יהיו שינויים. תהיו בקשר, תהיו בהאזנה. בסדר? אנחנו אוהבים אתכם. שיהיה יום ירושלים שמח. אחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח. צ'או, ביי, להתראות. ביי, צ'או.